שלום, אני לילך בנימיני קורש, מדריכת הכנה ללידה, דולה ומלווה בגישת BOT, תרפיה בשדה הלידה. היום אני רוצה לדבר קצת על בדיקת פתיחה ולתת לך כמה כלים כדי שגם החלק הזה בלידה יהיה לך נכון ומתאים לך. אז קודם כל, מה זה בדיקת פתיחה? בדיקת פתיחה היא בדיקה וגינלית שבה המיילדת מכניסה שתי אצבעות לתוך הנרתיק ומנסה לחוש את צוואר הרחם. אפשר לחוש את המיקום שלו, את הרכות שלו, את הפתיחה שלו, את המחיקה שלו, שזה ההיטמעות של צוואר הרחם בתוך הרחם. עכשיו, בדרך כלל, נשים שמגיעות לחדר לידה רוצות לדעת מה הפתיחה שלהם. יכול להיות שאני כבר בבית עם כך וכך שעות של התמודדות עם הצירים, ואני כבר ממש רוצה לדעת שאני בלידה ומתקדמת. אבל גם אם אני רוצה לדעת את הבדיקת פתיחה, צריך לזכור שהאזור הזה אצלי בגוף, גם כשאני בלידה וזה מצב לא רגיל, לא מבחינה גופנית ולא מבחינה רגשית, עדיין הוא אישי ואינטימי, ומותר לי לשמור על כל הזכויות שלי. מותר לי שהבדיקה תעשה בעדינות וברגישות, מותר לי שתשמר הצניעות שלי ושהווילון יהיה סגור, מותר שזה יעשה על ידי מישהי נעימה וקשובה, ומותר לי שאם בבדיקה אחת מישהי הכאיבה לי, אז בבדיקה הבאה אני אבקש שמישהי אחרת תבדוק אותי. בקיצור, הבדיקה הזאת צריכה להתאים לך כמו כל מגע אחר בגוף שלך. בדיקת הפתיחה, במיוחד בתחילת תהליך הלידה, יכולה להיות נעימה ואולי קצת מכאיבה. המיילדת תנחה אותך איך לפסר רגליים ולהרים את האגן, כדי שהצוואר יהיה הכי נגיש. בדרך כלל יזמינו אותך להיכנס לחדר לידה מפתיחה של 3-4. אבל בבקשה, אל תייחסי יותר מדי משמעות למספרים האלה. גם אם הייתי יממה עם צירים בבית ועכשיו אני רק 2, אז המספרים הם רק מספרים ואני יולדת בלי שום קשר אליהם. לפעמים דווקא הכניסה לתוך תהליך הלידה הוא החלק הקשה, ואחר כך תהיה קפיצה קדימה. יכולה להיות עצירה באיזו פתיחה מסוימת כמה שעות, ואז קפיצה משמעותית. בדרך כלל בודקים בדיקת פתיחה כל שעתיים עד לידה פעילה, ומשלב של 4-5 סנטימטר בודקים כל שעה. מותר לך לבקש להתמהמה לפני הבדיקה הבאה, אם מתאים לך, וגם לרווח בין הבדיקות. אז אני מאחלת לך בדיקות פתיחה רגישות וקשובות אלייך ומתאימות לתהליך ולדרך שלך, ובכלל שתהיה לך לידה טובה ושמחה. מוזמנת לפנות אליי בשאלות, התייעצויות, בירורים ולהתראות. לילך, מדריכת הכנה ללידה ודולה.